שלום. מרחבה. נעים מאוד. שלום וברכה. שלומך. בסדר. מה מיוחד בקהילה הגאה בירושלים? מה לא? א', שכולם מכירים את כולם. נראה לי זה אפילו במינונים יותר גבוהים. הנה, אני אפילו יצאתי עם הצלם. היא לא קהילה גדולה. אני לא מכירה את כולם שמה. זה מרגיש לי כמו משפחה באיזשהו מקום. מין הרגשה כזאת של קבלה ושל אני יכול להיות מי שאני ושאני לא צריך להתאים את עצמי לאיזושהי מסגרת. ירושלים היא מיקרוקוסמוס של החברה הישראלית, אבל בהגזמה, כאילו באיזשהו על ספידים. והבית הפתוח הוא מיקרוקוסמוס של ירושלים בעצם. מה מיוחד? שכולם בארון. אז קשה. איך הגעת בפעם הראשונה לבית הפתוח? קודם כל אני התנדבתי כבר 3 שנים בסדרנות של מצעד הגאווה בירושלים, וגם בשנה האחרונה התחלתי לימודים סטודנטיאני, והיה לי חשוב לשלב איזושהי התנדבות, ויד הגורל הביא אותי לבית הפתוח גם בשנה הזאת. פעם מזמן שידחו אותי עם בחור, ולא הלך בינינו, וקיצר, לא משנה. שידחו אותנו, לא הלך, הוא הומו, זה מסביר. ואז והוא הביא אותי לכאן, להיות מדריכה של קבוצת הצעירות הדתיות. אני הגעתי ב-2010, אם אני זוכר נכון, ואני הגעתי פעם ראשונה דרך המצעד. ואז אפילו עוד לא ידעתי שהמצעד הוא בעצם בהפקה של הבית הפתוח, זה פשוט היה איזה אירוע ככה שקורה. למה חשוב לי שיהיה מרכז גאה בירושלים? Is it not obvious? זה כתובת. זה כתובת בשבילי. זאת שאלה מעצבנת. בעיניי, במקום שבו אנחנו כל כך מודרות ומרגישות נדחקות הצידה, אז אנחנו צריכות לייצר איזשהו עוגן שלנו במציאות, וזה הבית הפתוח. נראה לי שאני סיימתי. ומה את נחלת שיהיה לה מלא כסף.